זאת חוקת התורה. אדם שימות באוהל, למה כתוב זאת חוקת התורה? זאת התורה. אומר רש"י, לפי שהשטן ואומות העולם מונים את ישראל. השטן, היצר הרע, מתקיף את עם ישראל וגם אומות העולם. לומר, מה המצווה הזאת? ומה טעם יש בה? מה צריך להיות? לפיכך כתבה חוקה. גזירה היא מלפניי, אין לך רשות להרהר אחריה. זה חוקה. אתה לא צריך להבין, לא צריך קושיה. אז מה? לא צריך להבין מה שלומדים? לא צריך להבין את הטעמים? מחלוקת. רבי יהודה הלוי. וחובת הלבבות. בין אמונה תמימה ובין אמונה חכמה. חובת הלבבות אומר בשער בהקדמה, אמונה תמימה זה דיעבד. למי שאין לו יכולת להתעמק, אין לו מספיק שכל, שיהיה בריא. חלישות הבנה. לכן, אמונה תמימה. אבל אם אדם הוא איש תבונה, שיודע להעמיק ולברר, מצווה להשתמש בתבונתו כדי לברר את הדברים שבאים אלינו מן השמיים. ואז פי שניים ברוחו. זה טוב וזה טוב, אבל זה יותר טוב. רבי יהודה לוי, לא. מסביר במאמר שני, סוף אות כ"ו, טעמים, קורבנות, עבודת המקדש. ובסוף הוא אומר, ומי שקיבלה בתמימות, בלי התפלפלות ובלי התחכמות, הוא מעולה מן המתחכם וחוקר. הוא לא נגד מתחכם וחוקר. דיעבד. מלכתחילה אמונה תמימה. שניהם מסכימים. אמונה תמימה, אמונה של חוכמה וחקר. שאלה מה מלכתחילה, מה דיעבד? לכאורה הוא צודק, חובות הלבבות. ככה יש לו גם חוכמה, גם אמונה. אבל זה דת יחיד. כל הראשונים כמעט אומרים לו, תמימות. הרב קוק כותב, באין היה ברכות פרק א', אות כ"ג, ובצדק שיבח בכוזרי את דרך התמימות. יותר מדרך המחקר, המחקר על פי דרכי החוכמה. בכלל, הוא אומר, כל הכבוד לשכל, אבל יש גבול לשכל. כל הכבוד לשכל שלך, אבל מה שבא מריבונו של עולם זה מעל השכל. אבל הוא לא שולל,
שאתה יכול לחקור, מוסיף לאמונה התמימה. מה סובר הרמב״ם? גם. אבל כל ספר מורה נבוכים זה מלא מחקרים. זה בשביל נבוכים. אם אתה לא נבוך, מוכל טובות. אבל גם מי שנבוך הוא בן אדם, לא? צריך לעזור לו, לנבוך. בסוף הלכות תמורה, קורבנות, הוא כותב, אף על פי שכל חוקי התורה גזרות הם, ראוי להתבונן בהם. וכל מה שאתה יכול לתן לו טעם, תן לו טעם. למה לא? אבל זה לא תלוי בזה. ראוי לאדם להתבונן במשפטי התורה הקדושה ולדע סוף עניינם כפי כוחו. ודבר שלא ימצא לו טעם ולא ידע לו עילה, אל יהיה קל בעיניו ולא יהרוס לעלות אל השם פן יפרוץ בו, ולא תהיה מחשבתו בו כמחשבתו בשאר דברי חול. יפה מאוד להוסיף, הוא לא נגד להוסיף חקירה, אבל העיקר זה האמונה, הדביקות בשם. בוא נתקדם, זה העיקר. נקרא בלשון של רבי יהודה הלוי עצמו בהתחלת שער החמישי. כל פעם ששואלים רבי יהודה הלוי, הוא עונה באמונה תמימה. אומרים לו, אבל אריסטו אמר ככה, שיהיה בריא. מה אתה רוצה ממנו? לא הייתה לו נבואה, אז מה אתה רוצה ממנו? אבל מאמר חמישי, מלא חקירה. מאמר חמישי, א', אמר הכוזרי, עוד בקשה אחת לי אליך, כי תשמיעני דברים ברורים וממצים על השורשים והעיקרים אשר למדברים בעלי הניצוח. זה קטע מדברים, קטע מותקלמין, שהיו מאוד באופן. בבקשה, תגיד לי, כי מתוך שחסרתי את המדרגה העליונה והיא האמונה הטהורה, הבאה לא בדרך הכירה, וכבר היו לי מקודם ספקות וסברות משלי, ועמדתי במסע ומתן עליהם עם פילוסופים ועם אנשי אומות שונות ודתות שונות, מה אני יכול לעשות? לא זכיתי לאמונה טהורה, ובלבלו לי במוח כל מיני השקפות. ראוי הדבר כי אלך בדרך המדע ואתלמד במלאכת הוויכוח, למד ידע להשיב על הדעות הנפסדות, ולא יישאר בבערות. תעזור לי לענות לכל הכופרים, כי אין המסורת טובה. מסורת כתוב בתורה, כתוב בגמרא, כי אם לנפש התמימה ואילו הנפש הנבוכה יותר ראוי למחקר, בייחוד אם מחקר זה מגיע בסופו אל לימוד המסורת, כי אז תיתכן אצל אדם שתי המדרגות. טוב, בסדר, אומר החבר, אני אעזור לך להבין. דיעבד, אני נבוך, מה אני יכול לעשות שאני נבוך? אבל יש שאלה, אדם שיש לו תמימות ותוקפים אותו בכל מיני עניינים של כפירה, הוא לא יודע לענות. לא נכון, אומר החבר, האמונה מטבע, מי שיש לו אמונה מטבע, כל הדעות ההן אינן פוגעות בהם, כי עומדים הם מיד על מקום הטעות אשר בהן. הוא לא צריך ללמוד את השיטות, הוא לא צריך ללמוד מה הם אומרים, הוא לא צריך ללמוד מה לענות, הוא מלא אמונה, הוא בא עם אליהם, על המקום הוא יודע מה לענות.
יותר טוב. הווה שקוד ללמוד תורה, הווה שקוד ללמוד תורה, ודע מה שתמשיך לאפיקורוס. אפשר להבין את זה בשני אופנים. הווה שקוד ללמוד תורה, 8 שעות ביום. ודע מה להשיב לאפיקורוס, 1 שעה ביום. לא. הווה שקוד ללמוד תורה, ואז ממילא תדע מה להשיב לאפיקורוס. אבל אתה צריך ללמוד את הדברים שלו. ודאי יש לו תשובות. טבעי, אוטומטי. אבל יש אדם הוא נבוא. אבל זה לא האידאל. האידאל זה לא להיות נבוא. רק נתקדם. האידאל זה אמונה תמימה. ישאלו, יענה. כתבתי בדלותי המון ספרים, רק 2-3 בשביל נבוכים. שכחתי אפילו את השם. עולמות? מעל הפילוסופיה? יוצר אור. 3 ספרים, מתוך 250. גם הם בני אדם. גם הם יהודים, גם הם צדיקים, גם הם טובים. בסדר. בכבוד רב. 3 ספרים. הרביעי בדרך. 5 גם. מספיק, מספיק. 5. לכן, אבל אין סורך. משל, למה הדבר דומה? בא אחד, לרבי יהודה הנשיא. אמר לו, אשתך אשתי ובניך בניי. האשמה חמורה מאוד בגמרא. אמר לו רבי יהודה הנשיא, אתה רוצה כוס יין? בשמחה, שאתה כוס יין עליו. מה זה צריך להיות? מה אתם רוצים שהוא יענה? הוא יכול להוכיח שאשתו אשתו? יש לו מצלמה נסתרת בבית יום ולילה? אבל זה שטויות. הוא יודע מי אשתו, הוא צריך הוכחות, איזה אבלים. הוא לא צריך, אין לו הוכחות, הוא לא צריך הוכחות. אבל הבן אדם הזה צריך הוכחות. הוא מבין, הוא נהנתן. אז כדי לתת צידוק לנהנתנות, הוא אומר גם אשתו של הנשיא נהנתנית. אתה רוצה כוס יין ליהנות? תשתה. אתה יכול להיות נהנתן דתי. זה לא האידאל העליון, אבל אתה יכול. אתה יכול כל היום לאכול עוגות כשרות, בשר כשר, טיולים כשרים, וכל היום ליהנות כשר. בשביל זה אתה לא צריך לעזוב את הדת. אבל בוודאי זה לא האידאל העליון. אבל מה אתם רוצים שיענה? הוא לא צריך. ביתי, מי זה הבחור הזה? מי זה האיש הזה? אני יוצאת איתו. בחור טוב, נפלא. איך את יודעת? אני יודע. מטלפן. מטלפן הרם שלו, ראש הישיבה שלו, איזה שלו. אני מאפשר. בחור טוב. מזל טוב. שיחה בית. ביתי, מי זה האיש הזה פה? האיש הזה זה בעלי. הוא בחור טוב? תן לי את הטלפון של הרם שלו וראש הישיבה שלו. איזה רם, איזה ראש הישיבה? אני נשוא איתו 30 שנה. מה, אני צריך רם ראש הישיבה? לא מכירים, לא יודעים, הוא לא מכיר את הבחור. צריך הוכחות. הבנו. דרך התמימות ודרך החקירה. המלך של דרך התמימות, כידוע, זה רבי נחמן. שהוא כמו רבי יהודה הלוי יותר חריף מרבי יהודה הלוי. רבי נחמן כותב הרב צבי יהודה בספרו נתיבות ישראל חלק ב' עמוד רשתת ו', אתה כותב
שרבי נחמן לא היה פילוסוף. זה לא נכון. באמת, גם בשלילתו את הפילוסופיה ובהדגשתו את ערך התמימות והפשטות, יש בה מעמקות המחשבה של מקוריות קדושה, כמו שהוגדרו הפילוסופיה של רבי יהודה הלוי שבספר הכוזרי בתור פילוסופיה של שלילת הפילוסופיה. רגע, נתקדם. מה? לנתיבות ישראל, חלק ב', עמוד רשתת ו'. יש רבי נחמן, יש לו סיפור. מעשה בחכם ותם. חכם גדול, חוכמולוג. ותם. וחכם מסתבר. ותם לא מסתבר. ובסוף מסתבר שהתם הוא יותר חכם מהחכם. בתמימותו יש לו הכל. קיצוני, רבי נחמן, בתמימות. הוא צודק. ודאי צריך להיות קיצוני בתמימות. תמים תהיה עם השם לוקחה. נוח, איש תמים. אבל כמובן, אין ברירה. אין היה. ברכות. אפילו לא זוכר איך. א', קו ג'. השלמות האנושי בפרט הישראלי אפשר הוא להשיגו על ידי שני דרכים. האלף היא דרך החוכמה והתפלספות, עד שיכיר את האמת מתוך מופתים, הוכחות, חותכים. הבית הוא דרך התמימות והמישרים, מצד ישרות הלב והנטייה הישרה שממנה באה האמונה השלמה. זה בצדק שיבח הכוזרי את דרך התמימות יותר מדרך המחקר על פי דרכי החוכמה. ארוך. הוא מסביר שתמימות, אמונה ישרה, זה דבקות בשם. הנה היה ברכות, א', נ"ה. כל הקובע מקום מתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו. וכשמת אומרים עליו, חסיד הענב, מתלמידיו של אברהם אבינו. מה זה קשור אברהם אבינו, קובע מקום מתפילתו, לא נדון. זה יסוד החסידות והענווה, שלא ללכת בגדולות, כל דבר, פלפולים גדולים, מחשבות גדולות, לא. שלא לזלזל בכל דבר מוסרי אשר על פי השכל המופשט אין המקום כל כך. אתה לא מצליח להוכיח על פי השכל, אז מה? אז מה? לא מצליח להוכיח על פי השכל שצריך ציצית וקשרות, אז מה? כי צריך לדעת, כי לא על השכל המופשט בלבדו יחיה אדם חיים אמיתיים, כי אם על פי המעשים הטובים וכולו הולך מישרים וכולו ירא השם וחרד אל דברו. ואברהם אבינו עליו השלום ביטל את שכלו גם כן והאמין בשם אחרי כל התפלספותו באמונה פשוטה, כפי המפרשים בניסיון, כפירוש המפרשים בניסיון העקידה. ניסיון העקידה זה ניצחון התמימות. כי על פי כל המחקרים שבעולם אי אפשר להבין עקידת יצחק. הרי אסור לרצוח.
הרי אברהם אבינו כל חייו לחם נגד קורבנות בני אדם. כי השם הבטיח לו כי ביצחק יקרא לך זרע. לא מובן במילימטר. קח את בנך, את יחידך, אין אחר. אשר אהבת הוא צדיק. אברהם אבינו הלך. לא שאל שאלות. זה שיא התמימות. זה הכי גבוה. זה מעניין מאוד. הכל מעניין. אין היה, אין. אלופינו מסובלים. ידוע. במזמור תהילים. זה בדוד ברוך השם צבאות. אלופים מסובלים. אשכנזים שרים, ספרדים שרים, חסידים לא. אז מה כתוב שם? חז"ל אומרים, מה זה אלופינו? אלוף במה? אלוף בבוקס? לא. אלופינו בתורה. זאת אומרת, זה מסובלים. סובל. סובל מה? מצוות, לפעמים מצוות, זה קשה. אף על פי שהם משיגים מצד תורתם, ערך יקרת המצוות. הוא תלמיד חכם, הוא מבין טעמי מצוות, יכול לתת שיעור על כל מצווה, שעתיים על טעם המצווה. מכל מקום, יודעים הם, שלגבי הערך האמיתי של המצוות, הידוע לנותן התורה יתברך, אין להשגתם ערך. כל השיעור שלו, שלוש שעות, על טעם המצווה, לעומת הטעם אצל ריבונו של עולם, זה אפס. זה שום דבר. על כן, אינם חפצים להשפיל את ערך המצוות להשגתם. כאילו המצוות היא מה שאני משיג. ועושים כעול ומסע מפני רצון העליון שיודע עומק עניינם, כמי שאינו יודע טעם לדבר שעושה שהוא סובל. הם יודעים את הכל, אבל מקיימים את המצוות לא בגלל שיודעים את הכל, אלא בגלל שהשם ציווה. מי שעושה את המצוות ועבודת השם והכל כי זה הגיוני, הוא לא עובד את השם, הוא עובד את ההיגיון. הלוואי בכל האנשים יעבדו את ההיגיון, ולא את הרגש והדמיון והבלים, והיצר. אבל הוא לא עובד את השם. כלומר, אף על פי שיודע את הכל, מתעלם. לא בגלל זה, הוא עובד ריבונו של עולם. רמב״ם, שמונה פרקים, פרק שישי. לא יאמר אדם, אי אפשי לי לאכול חזיר. אני לא יכול לאכול חזיר. זה מגעיל, זה מחלות, מחטאת באשפה, מנבר ולכלוך, וזה מחלות, תולעת, הטניה, נחטאת, יקים. יאמר, אפשי. תיאורטית, אני יכול לאכול חזיר. יעשו חזיר היגייני, יפה, מטופח. אפשר לאכול. לא! לא בגלל זה אני לא אוכל חזיר. אם אני לא אוכל חזיר כי הוא מלוכלך, אני לא עובד את השם, אני עובד את הניקיון. הלוואי. הרבה אנשים כזה לכלוך. יש רחוב אחד בירושלים, בבוקר מלוכלך. ישיבה אחרת. הלוואי. אם הוא לא אוכל חזיר בגלל הבריאות, הוא לא עובד את השם. עובד את הבריאות, הלוואי. הרבה אנשים לא בריאים, אוכלים זבל, מעשנים, מה הם לא עושים כדי להרוס את הבריאות? אבל הוא לא עובד את השם, אלא צריך לא לאכול חזיר, כי השם ציווה. בתמימות. יש מאמר של הרב קוק. במאמר הראייה 243, שנקרא התום והמדע. תום תמימות, מדע. איך מדביקים? מאמר ארוך.
לא קורה את הכל. השאלה היא, העברת דרגות ההתפתחות מאמונה תמימה, טבעית תמימה על ידי המדע, להתפתחות מלאה והשלמה של האמונה. בזכות המדע, האמונה התמימה מתגדלת. לא רק שהמדע וההיגיון והקושיות זה מפריע לאמונה, זה מגדיל את האמונה התמימה. כי היא מצליחה לענות, לענות. מי שמקשה קושיה על הרב קוק, הוא סס על הקרב. תביא עוד, תביא עוד. ומכל קושיה הוא מגדיל תמימות האמונה. שמונה כבשים ה' ריש כפיו. לעולם יכבד אדם בעצמו את הצד התום שבו. הצד שנתחכמות השכלית חודרת אליו. והתום הנפשי עושה את פעולתו. כי דווקא שם חודר האור האלוקי בלי הגבלה וצמצום של השכל. כל הכבוד השכל שלך, אבל הוא מוגבל. רק שהוא מתעדן יותר לפי הערך של אור התורה והחוכמה שבו. ובזה יבוא לכבד את התום הטבעי שבעולם בכלל, את רגשי ההמון הפשוטים. ההמון הפשוט. הוא לא מתחכם, הוא לא יודע מה אתה רוצה מהחיים שלו. יש לו אמונה תמימה. אתה צריך להיות כמותו. יש אנשים מאוד חכמים, יש המון פשוט. יכול להיות אדם שיודע את כל החוכמות של כל החכמים, אבל הוא מדבר כמו המון פשוט. פגשתם כאלה? הנביאים. הנביאים מדברים פשוט. לפעמים מדברים בעברית יפה. ישעיהו הנביא מדבר עברית יפה. שהוא דיבר בארמון המלך. אבל דיבר פשוט. יש נביאים דיברו בעברית יותר פשוטה, כמו הושע הנביא וחולדה. אז הנביא הוא גאון עממי. אבל קודם, התמימות. ויקבל מהם, מהמון, הרבה דברים טובים נשארים. אין היה שבת א' מ"ג. שני דרכים ישנם, בסדר, למקרה צרה, כן. מצרתו יתעורר לשוב אל השם, ועל ידי זה יתחזקו כוחותיו הרוחניים. בשביל שרות, עושה תשובה. זה דרך א'. דרך ב', יעלה אדם על ידי ייסוריו למעלה יותר עליונה. הוא לא צריך שום דבר. הייסורים מקרבים אותו לריבונו של עולם. יזכחו את דעותיו להבין ולהשכיל כי ראוי לאדם לישא נפשו אל השם. יש בן אדם אחד אמר, ככל שעשו לי צרות וייסורים נוראים ואיומים, יותר התקרבתי אל השם. מכירים אותו? עמד פה, פולארד. ואתם יכולים לסמוך עליו. שהאלוהים עשינו ייסורים. היה חולה קרוב למוות. הוא לא סיפר כל זה. הכלא האמריקאי, זה לא כלא ישראלי חצי קייטנה. זה כלא נוחרב היום. הוא אומר, כל פעם שלי צרות, זה קירב אותי אל השם. אז אם ככה, אולי, תעשו לעצמכם צרות. זה בלבד, זה בלבד. לא, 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 לא לגזור. אבל בלי שחסידי אשכנז,
רבי יהודה החסיד, רבי שמואל החסיד, רבי שמעון ממגן, סבא לחוקר, עשו לעצמם צרות. בכוונה. להתקרב אל השם. אבל ישנים בחוץ. חרקים, עקצו אותם כל הלילה. אחד היה לוקח גחלים, בוערות, שם על הבטן, צועק מכאבים. אבל זה חסידי אשכנז. זה יחידי. אל תתחילו לשפוך גחלים על הבטן. וכו' וכו'. אחרי ההורים שלכם יגידו, תבואו ישיבה אחרת. אבל לא צריך ליזום. זה בא לבד. זה מוחק. הייסורים מוחקים את העולמות, את הכסף, את הזהב, את הכבוד, את היופי. כל זה נמחק, נמחק. ונשאר את הנשמה. כן, הוא רצה לשאול שאלה. אתה שואל, האם מידת התמימות? לא צריך לחשוב. מי שלא נבוך, לא צריך לחשוב. אפשר לקבל ספר מידות הראייה. הנה, יש לו. יש פה כביכול ערך אמונה. יש פה כביכול שתי פסקאות סותרות. אנחנו אוהבים סתירות, זה מעניין. לא, מספיק פסקה. רק צריך לגלות אותה. למה הדפיסו מחדש ולא מוצאים? זה לא, זה לא. תמימות, בסדר. יתחת. האמונה היא טהורה. שאם היה רגש פנימי, בלא עונה עצמית, בלא פניות זרות, ואף על פי שאינה כל כך רחבה בהשכלה, אינה מעכבת. הוא לא מעמיק, הוא לא יודע מורה נבוכים, הוא לא יודע מה אתה רוצה מהחיים שלו. אמונה תמימה. אין, בסדר גמור. מכל מקום, כל מי שחונן בשכל לא יוכל להסתפק ולא היגיון שכלי. וזו לא תקום תמימות האמונה, כי אם כשתתחבר עם אור הדעת, ואם עם אס זה הדעת, תהיה אמונתו מלאה תוך. תוך זה שקר ומרמה. הוא אדם המקן. כל דבר הוא שואל למה ולמה ולמה ולמה. אם הוא מתעתה תחת השטיח, הוא מרמה את עצמו. יש לו שאלות, צריך לענות לשאלות. היה תלמיד של איזה אדמו"ר, שתלמיד תלמידו שואל אותו שאלות, אמר, למה אתה שואל כל השאלות האלה? צריך אמונה תמימה. אמר, אני שואל כל השאלות האלה כדי להגיע לאמונה תמימה. אמר האדמו"ר מגור, ארבע כוסות למחוק את השכל. די, די, די עם השכל. יין מוחק את השכל. הוא אמר לרבי מלך מקוצק, אתה גאון עולם בשכל. תנו לו כוסות פי שתיים. וצריך יותר יין כדי להקטין את השכל. אנחנו ודאי לא נגד השכל.
אבל יש יותר גבוה מהשכל. מי עוד רצה לשאול שאלה? אתה רצית לשאול, שכחת. באיזה שלב אנחנו? יהיה לנו אמונה תמימה, לא נצטרך יותר ללמוד אורות התשובה. אבל זה ספר של אמונה תמימה. כל הספרים של הרב קוק זה אמונה תמימה. היה רק ספר אחד לנבוכי הדור. ורב צודה לא הדפיס אותו. ערך ספרים מתוך המלר"ב. הספר הזה, נבוכי הדור, כמו הורי נבוכים. הוא לא הדפיס אותו. אז היה רב חשוב, הדפיס. אמר לו רב גדול, טעית. גנז את הספר. הרב קוק יודע להביא הוכחות. ספר אחד. כל הספרים שלו. הוא לא מוכיח שום דבר. הוא מספר מה יש. הוא לא מוכיח. מתאר, מספר, מברר, מעמיק. מותר להעמיק. להעמיק את האמונה התמימה. יש כומר נוצרי אחד, אמר, יש לי שני תלמידים, שני מעמיקים עצומים. תנ"ך, אני מאמין אותם תנ"ך. אחד מעמיק כדי להבין מתוך אמונה, אחד מעמיק כדי לדעת אם זה נכון. זה בכלל לא אותו דבר. הרב קוק ודאי מעמיק, לא כדי לדעת אם זה נכון. יודעים שזה נכון. בתמימות, תמימות זה שלמות. אבל מעמיקים, אין בעיה. יש אדם, הוא מעמיק, כדי לדעת אם זה נכון. בוא, תביא קיצור שלון חן ארוך, זה עובר, תמחוק, תוסיף, תמחוק. מי הפוסק שלך? הרב נוח. זה נוח, זה כן, זה לא. תוריד, מוצא חן, מיושן. מה נעשה? זה מה יש. לכן מעל הכל, תמים תהיה עם השם אלוקים. אגב, החפץ חיים פעם הייתה בישיבה של אגודת ישראל. פוליטיקאים העבירו פתקים, אמר, תביאו את הפתקים. מה, הרב לא סומך עלינו? תביא את הפתקים. אבל כתוב תמים תהיה, אמר, עם השם אלוקיך. לא עם פוליטיקאים, לא להיות תמים עם פוליטיקאים. אתה רומז למשהו? לא, אני אומר גלוי, לא רומז לשום דבר. כן, מה רצית לומר? אתה שואל למה אנשים שוללים את התמימות? למה אנשים שוללים את התמימות? למה זה מפריע להם התמימות? לא יודע מה ההבדל בין שוללים מפריע, אבל שיהיה. מחיר כפול. זה בעיה של נמרון, שהיה איש צייד, וצד את האנשים בלשונו. ולא הוא המציא את זה. היה, השם אמר, זה טוב, זה רע. אדם אחד אמר, אני מחליט מה טוב ומה רע. מכירים אותו? אדם הראשון. זה חטא ישן. אתה שואל שאלות ישנות עם המון אבק. אדם, הוא רוצה להחליט לבד מה טוב ומה רע.
הוא מנופח, הוא בעל גאווה. הוא יודע את הכל, מבין את הכל. סיפרתי בדיחה. אמר סטלין, אני, ראש הממשלה, עם הכי הרבה מנשיא של המדינה, הכי הרבה שטח. אמר הרוסו, אני נשיא המדינה עם הכי הרבה כסף. אמר ויצמן, אני נשיא המדינה עם הכי הרבה נשיאים. מדינת ישראל, כל אחד נשיא, כל אחד רמטכ"ל, כל אחד רופא, כל אחד פסיכולוג, כל אחד רב, כל אחד יודע את הכל. יש שיר של להקת חיל הים. כל אחד הוא גנרל, רק בישראל. כל אחד הוא גנרל. יודע את הכל. בין מנחה לערבית, במקום ללמוד קצת משניות, מזיזים כוחות צה"ל, מודיעים לראש הממשלה מה לעשות, ומחלקים את הכסף של רוטשילד. כל אחד יודע את הכל. יש בפייסבוק, באינטרנט, לא יודע אם זוכר, תגובות. מאמר של פרופסור, בחור בן 16, אתה יודע שאתה אידיוט, הוא כבר מגין את הכל. אז מה עושה אדם? למה? המדע מתפתח. שליטה. יש לי רשם קול. איפה הטלפון? שם. יש לי מיקרופון. יש לי משקפיים. הרפואה מתפתחת. המדע מתפתח. שולט על כל המערכות, מארגן כל החיים. אמר טיטוס, האל שלכם, הוא רק יודע להילחם בים. קראת ים סוף וזה וזה. שיעלה ליבשה להתמודד איתי. אמר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אני שולח לך עבד קטן קטן שלי, יתוש. נכנס לו באוזן, אכל לו את כל המוח. אז אדם המודרני, הוא מנופח, הוא יודע את הכל. הקדוש ברוך הוא אומר, אני שולח לך וירוס קטן, קטן, קורונה. נראה איפה כל חוכמתך, נראה איפה כל רפואתך, נראה איך החברה של כל החברה מתפרקת, המשפחה מתפרקת, מוסדות מתפרקים, כל מקורמות הבידור והתרבות נסגרים. שאפילו לא רואים אותו. איה חוכמתך בן אדם. זהו. שיעור. וזול, אביסי, קטן. קורונה, איפה חוכמתך? בארץ, בנס, ניצלנו מן הקורונה, אבל יש מדינות, עוד לא הצליחו. גם לגבי הקורונה, כל אחד יודע את הכל. יש אומרים שיש קורונה? אין קורונה. מתו 2.5 מיליון? לא מתו. החיסון עוזר? החיסון לא עוזר. אבל פה חיסנו ואין חולים? לא חיסנו ויש חולים. הוא יודע את הכל. לא, זה מועיל לחיסון. אבל לא מגיל הזה, וכן מגיל הזה. אמרתי, כל המדינה האלה, הזאת, רופאים. כולם רופאים. אבל הווירוס זה נגד עבירות. איך אומרים הווירוס במבטא יידיש? הווירס. הווירס. עבירות, הווירס. הקורונה נקרא בלועזית קוביד. מי? קוביד. קוביד. אדם מחפש כבוד, הוא מכובד. אל תדאגו, כל דבר מצאו בדיחה. אין דבר כזה בדיחה. כובד, הווירס, אז כיוון שאדם הוא בורע, הוא רודף את הכובד, ויש לו הווירס, והכובד של הווירוס, הווירוס הכובד. פשוט מאוד. חבל שלא ידעו את זה קודם. טוב.
עד כאן, עם מילתא דבדיחותא.